בפרק הקודם דיברנו על כך שבבסיס אג'נדה 21 יש רצון של קבוצת גלובליסטים לשלוט במערך החינוך של הדור הצעיר. הוגי אג'נדה 21 השתלטו במכוון על המערך הפדגוגי ומורידים אט את גיל חוק חינוך החובה למינימום. הרי מה בעצם הם עושים? מרחיקים את ההורים מילדיהם הקטנים על ידי פיתויים בדמות מסגרות ארוכות, חוגים, מסעות נוחות ותזונה. כל זאת לצד עידוד פיתוח קריירה, שעות עבודה ארוכות ומרתון ייצור כסף. אותו מרתון מטורף אליו נדחף הציבור בכוונה תחילה על ידי עידוד צרכנות אובססיבית ויוקר המחיה מכוון. עד היום נעשו מספר ניסיונות להוריד את חוק חינוך החובה לאפס. הניסיונות נעשו תחת הכותרת הקואליציה לחינוך ולריכוזיות בתחום המשפחתי והחינוכי. מוסד המשפחה הוא ערך עליון בחברה הישראלית, ולכן זה לא יהיה חכם מצד הממסד לבוא ולומר אנחנו רוצים לקחת את הילדים לרשותכם ולחנך אותם במוסדות שלנו. על כן, יש לבצע את התהליך באופן איטי ובמסווה של שירות לאזרח. עד מחאת 2011, גיל חוק החובה לחינוך היה 5. בשורת ההטבות והקלות למאות אלפי עובדים שדרשו צדק חברתי, לא התמקדו בהורדת מחירי הטיטולים או תחליפי החלב היקרים בטירוף, אלא דווקא בהורדת גיל חובת החינוך ל3. כביכול, להקל על ההורים עם חינוך חינם מגיל מוקדם. הציבור שמח לקבל משהו בחינם, תמך בחוק, אבל לא שם לב שהוא כולל גם את המילה חובה לצד המילה חינם. השורה התחתונה במחאת 2011 הסתכמה בכך שכיום חובה עלינו למסור את ילדינו לממסד החל מגיל 3. אבל הממסד לא עוצר, וכיום מדברים כבר על גיל לידה. הם רוצים להוציא את הילדים מהידיים שלכם ולהציג את הממסד כבית החדש. זה לא יאומן, אבל התהליך הזה הוא חלק מבסיס אג'נדה 21, וזה מתרחש מול העיניים של הציבור בישראל, מבלי שאף אחד כמעט שם לכך לב. תתארו לכם את הסצנריו הבא. 3 פעוטות, בני פחות מ3, רצים לבדם ברחוב, ללא ההורים. הם רצים לתוך בניין ממשלתי, כשבכניסה עומד אדם מפחיד, לבוש בשחורים וחמוש ברובה. הם נכנסים בשער החשמלי המאפשר כניסתם רק בעזרת הברקוד שעל הצעצועים שלהם. הם עולים לבד במעלית בניגוד גמור לחוק ומגיעים לקומת משרדים. שם מקבלת אותם שרת החינוך בחיבוק חם ובמשפט. איזה כיף, סוף סוף באתם הביתה. למה התעכבתם כל כך הרבה? נשמע לכם הזוי? בואו נצפה רגע יחד בסרטון הבא. איזה כיף! סוף סוף באתם הביתה. למה התעכבתם כל כך הרבה? וכדי לחתום ולהבהיר לכם סופית לאן מנשבות הרוחות הרעות, אביא בחלק הבא של הפרק מספר ציטוטים שלא נאמרו על ידי מטורף, והם גם לא מגיעים מצפון קוריאה, אלא ממקור הרבה יותר קרוב. להתראות בחלק הבא. ברוכים הבאים, חיכינו לכם. עברו? אפשר ללדת? יש.